טוב, אז מה קורה חברים? כאן שרקי, כן, שרקי. היום אני עומד לעשות לכם סרטון על הקוסמטיקים החדשים, אבל רק על הקוסמטיק. כבר אני עוד מעט מעלה עוד סרטון אחד על המפות. טוב, אז בואו קודם כל ניקח את כל הקוסמטיקים, אני אחרי זה אעשה עוד סיבוב כי לא היה לי מקום. טוב, אז בואו נעשה את זה מהר עכשיו, אני אדבר כמה שניות. טוב חברים, בואו ניקח את זה, אני אחרי זה אעשה עוד סבב לא נורא. טוב, בואו נתחיל. קוסמטיק, רגע, קודם כל זה הקוסמטיק המכוער, וזה עולה $30, זה לא שווה רק 10,000 שאני רואה. טוב, זה נראה קצת כואב. לפנים. זה לפי כל עובד, תסתכלו. זה מתנפח. טוב, זה דווקא מיותר, זה נראה לי 3,000, אבל זה מיותר מאוד. לא, זה לא... זה דווקא בסדר, אני לא הייתי נותן, נגיד הייתי נותן לזה 7 מתוך 10. זה בלון חמוד. טוב, לך מכאן. צריך להמשיך. תדרגו את זה כמה מתוך 10. אני חושב שזה מכוער 2 מתוך. טוב, זה אני חזק, זה אני אוהב 10 מתוך 10, אני מצטער, אני פשוט אוהב את זה. כן, זה משעמם כזה, זה משעמם מאוד. גם זה אותו דבר. זה אני נראה כמו איזה דוגמן על חלל, משרירים והכל. זה מקבלים בחינם, אז לכו. וזה כמו הפרצוף קרי שיש לי, רק ברגיל. רק בכריש פתי. טוב, עכשיו את זה אני לוקח. ואת שאר הקוסמטיקים. טוב, יאללה. הנה, כמו מה שיש לי עכשיו על הפנים. זה כמו זה, רק בפחות יפה. אוקיי. בוא נראה, זה כמו הצוללת, אתם יודעים על מה אני מדבר, רק זה יותר קשה. זה לא יודע, זה נראה לי עובד במים, וזה דווקא לא מועיל. וזה אתם יכולים לשמוע את המים, שזה מגניב. טוב חברים, אז כנראה אני אעלה עוד מעט סרטון על המפות. ואל תשכחו, אם נהנתם, תפרגנו בלייק וסביי.